עידן, והיום אני מערוץ NBA גיימינג, והיום איתי שי מערוץ ג'יי פלייז. ושלום לכולם, ג'יי פלייז כאן, והיום אנחנו בסרטון חדש של קלאש רויאל, פרק שני. גם הוא מעלה סרטון. תעשו לו סאב, מה שאתם רוצים, תעשו לו סאב באמת. והיום אנחנו נעשה משחק נגדו. אני עם הדק אני עם הדק הזה, הדק שלו, אין לי... אני עם הדק הזה. אני לא יכול לעשות את הדק שלו בגלל שאין לי לבאונד, יש לי רק אינפרנו דרגון. אבל גם טוב, גם אינפרנו זה טוב. אבל זה הדק שלי. אבל אינפרנו דרגון שלו מנצח את הלבה שלי. זה נורא עצוב. הדק שלי זה הטכניקה. אתם יודעים מה שמצחיק זה שלי יש לבאונד ואין לי אינפרנו דרגון, ולא יש אינפרנו דרגון אבל אין לו לבאונד. שתי הלג'נדרים של ארנה 4. אוקיי, מתי אתה רוצה להתחיל את המשחק? מתי שאתה רוצה. אחר כך אנחנו נחליף מכשירים, כי כדי אני אשלח, ככה שנה נמצא אותי. רגע. מוחמד כבר שלחתי. טוב, אז פעם הבאה... זה ההתחלה שלי, אני לא יודע מה ההתחלה שלו. אסור לנו להתחיל. בקרב הבא אנחנו נחליף מכשירים, כי לא אין לבאונד ולי אין אינפרנו. אני לא משתמש באינפרנו. לא משנה. אבל אני משתמש בשתי קלפים של... כן, אז אנחנו נחליף מכשירים בקרב הבא. ולי יש לי התחלה מצוינת, אתם רואים? ני בניני. את ההתקפה. רגע. אוקיי, אני יכול לעשות את ההתקפה. את זה ואת זה. איזה רע. אין לי מה לשים. ברור שאין לך מה לשים, בגלל זה הורדתי. עכשיו יש לי. עד שתשים כבר זה יקרה. אוי, לא, פספסתי את הזאפ. טוב, גם אני אורד לך. לא טוב בטוח, אבל לפני שאתה מוריד אני רוצה לעשות מילת פרידה. לא משנה. היה 666! ראיתי, היה 666. מזל רע. למה שמתי אייס גולם? אלוהים יעזור לי. בגלל זה. אבל זה לא הכרזה. הלבה הוא צופה בך. מה, אתה רציני? עוד לבה? לא, סתם עוד לבה. עוד לבה בלון. הדק שמשגע את העולם. חבל, הפעם היה לי. לא, הדבר היחידי שיש לי זה פיירבול, ומה, אני אזרוק על זה עכשיו, פיירבול. אתה צריך להכניס... מה? למה הם הולכים לשם? לא יודע. וזה דווקא. הוא לא פגע בטאור פעם אחת. אבל הפצצה כן, וזה מה שחשוב. כאילו רק הפצצה. למה? אתה לא מבין שזה לא עוזר לי, אני מצפה שתעזור לי, לא תעשה את זה נגדי. אוקיי, התמודדתי דווקא די יפה עם ההתקפה הזאת. נשים פה קאנון. שאלוהים יעזור לי עם הלבה שלך! סתם תזכר לי! כן, דווקא את הלבה הקפאת. אני אעשה את זה? לא! למה אליט? למה? אוי לא, זה גרוע. לא, אני לא מאמין! שילשתי! עכשיו אנחנו נחליף טלפונים. ועכשיו אני עם הטלפון שלו והוא משנה. ועכשיו אנחנו... רגע. זה הדק. אני רוצה להחליף אבל את הקנון. רגע, חכה שנייה. מותר לי להחליף את הקנון? חכה שנייה, תחליף. רגע. תחליף בדק הזה, תעשה מה שבא. אוקיי, אני... איזה בסה? הוא בארנה 7, אני בארנה 8. אוקיי, אני אעשה את הדק השני הכי טוב שיש לי. אוקיי. אני די בטוח שאני יודע מה זה. שלום. גם לי מותר לעשות דק? פה? תעשה ב3. כן, אני עושה ב3. אוקיי. אני אשתמש בקלפים הבאים. זה.
כפי שאמרנו, אנחנו גם התחלפנו בטלפונים, אז אני בשל שי ושי בשלי. אני מכין דק. אני משתמש עם זה. איפה המגה מיליון שלך? אני לא רואה אותו. טוב, אני אעשה את זה. זה לא דק שאני סתם ממציא, אולי אני יכול לנסות אותו גם. אוקיי, אני מוכן. אני עדיין לא. רגע. זה. אני לא יודע. אתה מקום 131. מצאתי אותי. אוקיי, רגע, אני מחפש איזשהו קלף שאני יכול להשתמש. אוקיי. מצאתי את הקלף שהיה חסר לי, ונכנסתי למשחק. רגע, זה לא נכנס לי, חכה. אוקיי, זה נכנס לי. עשיתי דק של... כל כך מוזר לי. נלחם נגדי. יש לי דק לבה, אני לא מכיר את הדק הזה, אני רק עכשיו יצרתי אותו. עשית אותו עם הלבה, אני צודק? מה נראה לך? צריך קצת לנסות את הקלף הזה. מעניין אם הוא ילך על הטבע המרכזי ואני אשים אותו ככה. אוקיי. תתחיל. קרה משהו. מה זה? תעשה קונקטל. לא, לא! אוקיי, רגע, הנה. אוקיי, זה... לא, זה שם לי... אוי, זה מסע, לא שם לי את הלבה. אמרת שזה לא שם? כן. זה שם. מה? לא נכון. באג. לא, סקלטון נשאר בחיים, אתה יודע איזה נורא זה? סתם נספסתי עכשיו פיירבול. באמת. טוב, אני מחכה ל9 אליקסיר ואתם תראו את המתקפה שלי. מתערבת לך שהיא לא תעזור לי שאני שם